מוטיבציה. הנה, אמרתי את זה. אין לי כוח להתאמן פעמיים ביום, אין לי כוח לאכול רק בריא, אני לא מסוגלת לשתות כל כך הרבה מים, זה קשה לי. אוקיי, בואו נחזור אחורה שנייה. אני עושה את ה-75 Hard Challenge, ואני ביום ה-28, וזה מתחיל להיות קשה. בהתחלה של האתגר את רוצה לעשות הכל כי יש לך מוטיבציה, אבל ככל שהזמן עובר, את כבר לא עושה את זה על בסיס מוטיבציה, את עושה את זה על בסיס הרגל או רצון, בשביל להצליח את האתגר הזה. בשביל להטמיע הרגל צריך 66 ימים לעשות את אותו הדבר. אני לא שם, לכן אין לי מוטיבציה ואין לי הרגל, ואני כבר לא מסוגלת יותר. אז הנה כמה דברים שעוזרים לי. אני שוטפת לעצמי את המוח, אני עושה שטיפת מוח. אני צופה בסרטונים של בנות שמתאמנות, אוכלות כמו שצריך, הן עושות את כל מה שעושות נכון. 2. אני עושה אימונים שכיף לי בהם. אני רוקדת על עמוד, עושה יוגה, אימונים שבאמת כיפים לי. ודבר שלישי, אני תמיד מנסה לשלב חברים באימונים שלי. כי גם 1, אין לי יותר זמן, ו2, זה נותן לך יותר מוטיבציה. ותמיד, תמיד, תמיד, אני מבקשת שהם ייקחו אותי גם לאימון שלהם, כדי לנסות לרענן קצת את השגרה שלי. תרשמו לי מה אתם עושים בשביל המוטיבציה להתאמן, כי אני צריכה עזרה, חבר'ה.